שלום, אני יניב סרדל מארי סוכנות לביטוח. אנחנו היינו צריכים לקדם את עמוד הפייסבוק שלנו, ולכן הגעתי לאיתן מסקסס אחרי שעשיתי סקר שוק. גיליתי שהוא התותח בתחום, ולא טעיתי. איתן נתן לי כלים וגילה לי דרכים וסודות איך לעשות את הדברים בצורה הכי טובה. מאז הקורס הלידים והדברים שאנחנו מקבלים עלו עשרות מונים. מעבר לזה, גם אחרי הקורס איתן עדיין ממשיך ללוות ולתת עצות וטיפים לכל דבר שאני צריך ושואל, הוא תמיד זמין. זהו, רציתי להגיד תודה רבה וממליץ בחום לכל מי שצריך קידום בפייסבוק, זה האיש שלך.